דקלום המספרים. איך נקרא לו? אפס. קוראים לו אחד, כי הוא מאוד חד. ברווז שט במים, קוראים לו שתיים. כובע על הראש, קוראים לו שלוש. כאן עומד שוטר תנועה, מכוון תנועה רבה. מי זה? ארבע. דולקת בו האש, קוראים לו חמש. השבלול התבייש, אז קוראים לו שש. צובעים אותו בצבע, קוראים לו שבע. הוא שמנמונה, קוראים לו שמונה. התחפש לראש של פיל, תשע הוא המוביל.